שלום לכם, הערב בתוכנית היועץ המשפטי לממשלה קובע כי אין מניעה שראש הממשלה נתניהו יקים ממשלה. האם שופטי בג"ץ יקבלו את הקביעה? שר המשפטים לשעבר, פרופסור דניאל פרידמן, יהיה איתנו. השחקנית צופית גרנט תדבר איתנו על התמודדותם של מתמודדי הנפש בזמן משבר קורונה, וגם בישיבת פונוביץ' החרדית ממשיכים להניף את דגל ישראל כבר עשרות שנים. לא כולם בחברה החרדית אוהבים את זה, ובין היתר יש שם כאלה שסבורים שבגלל הדבר הזה פרצה מגפת הקורונה. פרסומת אחת ומתחילים. תודה. תודה רבה. תודה מכל הלב. לעובדים במוסדות הגריאטריים, אשר מטפלים במסירות בהורים שלנו. תודה לאלכס, אב לחמישה ילדים, שמשאיר אותם בבית כדי לתת את כל הנשמה למטופלים שלו. תודה לשירה, עובדת סוציאלית שמטפלת בקשישים הנמצאים בבידוד. כשהיא חוזרת הביתה, היא מבודדת את עצמה מבעלה ושני ילדיה, בכדי למנוע את חשיפתם לנגיף. תודה לסרה, מטפלת במחלקה תת סיעודית אצלנו. יש לה 8 נכדים, והיא עובדת כל יום 11 שעות במשמרות בוקר ולילה. לא פוגשת אף אחד מלבד המטופלים שלה. תודה מכל הלב. תודה לכל העובדים במוסדות הגריאטריים. הם שם בשבילנו, בחזית. אנחנו מצדיעים לכם. תודה. תודה רבה. חזרנו, מערכת החינוך צפויה לשוב לפעילות במתכונת מצומצמת ביום ראשון. לא כל המורים וההורים אוהבים את זה. שלום לשירה הדס נקר בכיכר הבימה, שם מתקיימת בשעה זו מחאה של המורים. שירה איתנו? טוב. מיד תצטרף אלינו. שירה, יש מחאה קשה מאוד של המורים בעניין הזה, וכעת לטלטלה ולסערה במערכת המשפטית. היועץ המשפטי לממשלה הגיש היום לבגץ את עמדתו, בה הוא קובע כי אין מניעה לראש הממשלה נתניהו להקים ממשלה למרות כתבי האישום נגדו. ערב טוב לפרשניתנו לענייני משפט, אמר אלמוג, שלום. שלום ליאת, ערב טוב. כן, אז בואי אולי נזכיר בעצם, מנדלבליט אומר שאין מניעה שראש הממשלה ירכיב ממשלה תחת הסתייגויות גדולות, ובצד הזה עוד סערה משפטית, בגץ מוציא צו ביניים שבעצם מונע בשלב הזה את המשך כהונתו של דד אלדד כממלא מקום פרקליט המדינה הזמני. נכון, אליאת. אז ברשותך נתחיל דווקא בדבר השני. בשורה התחתונה, דן אלדד, ממלא מקום פרקליט המדינה, שכהונתו או שלושת החודשים הראשונים בתפקיד מסתיימים מחר, למעשה מסיים את תפקידו. ברגע שבגץ מקפיא את המצב ואומר אי אפשר להאריך את כהונתו ואי אפשר למנות מישהו אחר, אז ברור לכולם שהוא כבר לא יהיה בתפקיד הזה. רגע לפני זה, כמה שעות לפני זה, היו בעצם סוג של דיונים, סוג של שיח בין היועץ המשפטי לממשלה לבין ממלא מקום פרקליט המדינה, איך הם מוצאים פתרון מכובד. כמו שדיווחנו בימים האחרונים, מקורביו של דן אלדד די רמזו שהוא שוקל לוותר על הערכת המינוי הזה, וזה היה הכיוון, שהוא יוותר והיועץ יעשה איזשהו רוורס מסוים ממה שהוא אמר וינסו לצאת מזה בכבוד. אבל אז הגיעה החלטת בגץ ויתרה את הצורך בעניין הזה, כי כאמור לא ממנים אף אחד ולא מעריכים את הכהונה. עכשיו למה שקורה היום, וזה קשור בעקיפין לגבי תשובת היועץ, רצית לדעת. כן, מה שרציתי לשאול אותך לגבי תשובה... חשבתי שמגיע שם שאלה, אין מה לעשות, אנחנו בגילאים מסוים. לא, יש לי שאלה, יש לי הערה, מכיוון שאני קראתי את התשובה של מנדלבליט, והוא בעצם אומר שנתניהו יכול להרכיב ממשלה, אבל תחת הרבה מאוד הסתייגויות, והוא בעצם רומז שם שאם זה לא הייתה תקופת חירום והמצב היה מעט שונה, יכול להיות שהתשובה של מנדלבליט הייתה שונה. נכון, בדיוק כמו שאת אומרת, אם כי לא בטוח שהייתה שונה בהרבה, ואני אסביר. איזה הסתייגויות יש למשל ליועץ המשפטי לממשלה? היועץ אומר, קודם כל, הוא יכול, ראש הממשלה, להיות ראש ממשלה גם אם הוא נשם בפלילים. והתשובה הזאת היא לא תשובה שהייתה משתנה. גם קודם אני יכולה לומר לך, אנחנו דיווחנו על הנטייה של היועץ לקבוע זאת כבר לפני חודשים. אנחנו אמרנו את זה גם לפני הקורונה, גם אחרי.
כי ההתערבות בדברים האלה היא התערבות הרבה יותר מסובכת, כאשר יש חוק יסוד, חוק יסוד הממשלה, שאומר שראש ממשלה, כאשר הוא נשם בפלילים, יסיים את תפקידו כשיש פסק דין מרשיע וסופי. וזה גם מה שאומר היועץ המשפטי לממשלה עכשיו. יש לשון החוק, אי אפשר להשוות את המקרה הזה למקרים של פיתורי שרים, אי אפשר להשוות את זה לפסקי הדין שנוגעים לראשי רשויות, זה מצב שונה. איזה הסתייגויות יש בכל זאת ליועץ? הוא למשל אומר, תראו, ברור שבכל מה שנוגע למינויים במערכת אכיפת החוק, ראש הממשלה יהיה כאן במניעות משמעותית, כי הוא נאשם בפלילים. יש הרבה מניעויות שנובעות, אגב, בקשר להסכם הקואליציוני, כי זאת סוג של ממשלת חירום כן, מעבר. כן. ההסתייגויות של היועץ נובעות בעיקר מההסכם כן. הקואליציוני, ושם יכול להיות שאילולי הקורונה וממשלת החירום, כן. הוא כבר היה מגיב אחרת, בהחלט. תמר, תודה רבה לך. תודה ליאת. שלום פרופסור דניאל פרידמן, לשעבר שר המשפטים, ערב טוב לך. ערב טוב לך ולכל המאזינים. האם להערכתך גם בגץ מנוע מלהתערב בסוגיה הזו, האם נאשם בפלילים יכול להרכיב ממשלה? קשה מאוד להעריך את מה בגץ יחליט. אני חושב שבגץ נמצא כאן במצב מאוד מאוד לא נוח. מצד אחד, מה שהיועץ המשפטי אמר שאין מניעה זה דבר נכון. חוק יסוד הממשלה ברור מאוד בנקודה הזאת. הוא מאפשר הקמת ממשלה, יש הוראה מפורשת בסעיף 17 שמכירה באפשרות שאדם שיש נגדו הליכים פליליים יקים ממשלה. וגם בחוק הממשלה יש אחר כך הסדר שלם לפרוצדורה במקרה כזה. כך שמבחינה זו, לדעתי, מבחינת החוק, אין שום ספק בעניין הזה. למעט העובדה, ברשותך, השר פרידמן, שלא מדובר פה במצב רגיל של ממשלה. בעצם נתניהו עומד בראש ממשלת מעבר. זו לא ממשלה רגילה, זו מדינה שעברה כבר 3 מערכות בחירות, ויכולה לעלות טענה, וזו טענה שעולה למיטב ידיעתי גם בעתירות, שזה לא המצב שעליו נסמך חוק יסוד הממשלה. פה מדובר בממשלת מעבר, הוא בעצם נהנה מהסיטואציה הפוליטית לאורך זמן, ולכן בסיטואציה כזו הוא כאילו מתחיל ממשלה מחדש, ויש היגיון בטענה הזו. כן, אבל השאלה היא לא לגבי מעמדו כראש ממשלת מעבר. השאלה היא כמעמדו כרגע כחבר כנסת. הוא מרכיב ממשלה בתור חבר כנסת. האם בתור חבר כנסת שנבחר, הוא נבחר רק לאחרונה, שנבחר לכנסת יכול להרכיב ממשלה, ומבחינה הזאת החוק הוא חד משמעי. הבעיה היא שקרו מקרים בעבר, שבגץ התעלם ממש מחקיקה של הכנסת ופסק בניגוד לה. וזו הסיבה שגם עותרים כל פעם למרות שיש הוראת חוק ברורה. ככה אגב היה בעניין של ראשי הערים. הוראת החוק, אמנם זה לא היה אז חוק יסוד, אבל הייתה הוראת חוק אחרת, שהבהירה שראש עיר יכול לכהן גם אם הוגש נגדו כתב אישום, כל עוד לא הורשע. בכל זאת בגץ, למרות זה ברוב דעות, כנגד דעתו של השופט גרוניס, שלדעתי הייתה משכנעת, אבל כנגד דעתו בגץ, הוא בניגוד לחוק של הכנסת, החליט לחוקק חוק משלו, ואמר, הדבר הזה איננו אפשרי, אנחנו לא נאפשר את זה, והכנסת אז השלימה עם התוצאה הזאת. ולכן ישנה ציפייה שלמרות שהחוק הוא ברור, אז בית המשפט בכל זאת איכשהו ימצא דרך, בין על ידי פרשנות ובין בדרך אחרת, הוא ימצא דרך להתגבר על החוק ולקבוע חוק חדש שלפיו הדבר הזה איננו אפשרי. פרופסור פרידמן, אני רוצה פשוטך להוסיף עוד טיעון שהוא בוודאי רלוונטי עוד יותר, אפילו כשאנחנו רואים את תשובת היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט. איך יכול נאשם בפלילים שמכהן כראש ממשלה למנות שר משפטים, למנות מפכ"ל משטרה, למנות יועץ משפטי לממשלה, למנות את כל האינסטנציות החוקיות בזמן שהוא עצמו נאשם בפלילים? זה לא עול שהוא בלתי סביר בעליל כשמדובר בראש ממשלה נאשם בפלילים? אז כאן ישנה שאלה עד כמה הוא יהיה מוגבל בתפקידו כראש ממשלה. אבל עקרונית, הכהונה שלו כראש ממשלה אפשרית. אפשר כמובן להתווכח אם החוק של הכנסת הוא חוק טוב. אפשר לעורר את השאלה במישור הציבורי. אבל מבחינה משפטית המצב הוא ברור. וכאן לדעתי בית המשפט נקלע לקושי מאוד גדול. האם הוא הולך בכיוון האקטיביסטי שבא לביטוי בעניין של ראשי ערים, והולך צעד אחד נוסף, גם בניגוד לחוק יסוד הממשלה,
או שהוא בעצם מכיר במצב שבעצם מדינת ישראל כל הזמן דיברו שיש לה חוקה, ובית המשפט התנהג כאילו יש לנו חוקה והוא בית משפט חוקתי, כאשר במציאות אין לנו חוקה, וכל שיטת המשטר היא שיטה מאוד שברירית, כל רגע משנים אותה, היו עשרות שינויים, פעם מעלים את אחוז החצימה, פעם יש בחירה ישירה של ראש הממשלה, פעם מבטלים את זה, עכשיו מקימים שיטה חדשה של ראש ממשלה כפול. אין לנו חוקה, זה מצב מצער, אבל זה המצב, ובית המשפט איננו יכול לשמש תחליף לחוקה, כן. הוא לא יכול לכתוב חוקה. כן. והשאלה אם בית המשפט יהיה מוכן להכיר בזה. אם הוא לא מכיר בזה, הוא ילך עוד צעד דרסטי וקיצוני בכיוון כן. האקטיביסטי, כאשר התוצאה תהיה קריטית מכמה בחינות. קודם כל זה עלול לדחוף אותנו לבחירות רביעיות עם הוצאה כספית דרמטית. יותר מזה, זה עלול לפגוע קשות דווקא במפלגה של גנץ, שכרגע תומכת בבית המשפט. אז גם זה יכול להיות שיקול, ובית משפט איננו מתנזר משיקולים פוליטיים. שיקולים פוליטיים גם משמשים אצלו בלי ספק מובאים בחשבון, גם אם הדבר הזה לא בנוסח, לא, אני שומע, הלו? פרופסור פרידמן, אני רוצה לשאול אותך, אתה שומע אותי עכשיו? גם אם, אני שומע אותך, אני לא יודע אם שמעו אותי עד עכשיו. שמעו אותך מצוין, תן לי רק ברשותך לשאול עוד שאלה אחת, שבדיוק מתחברת לסיפה של הדברים שלך, ונוגעת באותם הסכמים קואליציוניים. כי נזכיר שביום ראשון, ונזכיר גם שזה יועבר, בית המשפט בעצם ישדר את הדיון הזה, במסגרת הפיילוט של בית המשפט העליון, אבל לא זו הנקודה. ביום הראשון ידונו באמת בשאלה האם נאשם בפלילים יכול להרכיב ממשלה, וביום השני ידונו בהסכמים הקואליציוניים. האם לדעתך, ותשובה קצרה ברשותך, פרופסור פרידמן, לבג"ץ יש איזושהי עילה משפטית להתערב בהסכמים הקואליציוניים האלה? לבג"ץ יש אפשרות מוגבלת מאוד. להתערב בהסכמים קואליציוניים במספר נקודות, אבל תרשי לי רק להוסיף עוד נקודה אחת למה שאמרתי. שהברירה שעומדת בפני בג"ץ היא או ללכת עוד צעד אחד קדימה לכיוון האקטיביסטי עם תוצאות מאוד קשות, או ללכת צעד אחד אחורה ולהגיד אני מוגבל, כן. להכיר בכך שיש עליו מגבלות. כן. וההכרה הזאת היא בעצם בניגוד למגמה המאוד מרחיקת לכת שהייתה בעבר, כן. אבל אני חושב שיש סיכוי שהוא ילך לכיוון הזה. כן. בכל הנוגע להסכמים הקואליציוניים, יש לו אפשרות, הייתי אומר, מאוד מוגבלת להתערב מטעמי תקנת הציבור בכמה נושאים, כן. וייתכן שהוא יוכל להתערב בצורה כזאת, שהדבר לא יגרור בחירות חדשות. פרופסור דניאל פרידמן. על הקו הדק הזה הוא יוכל לשחק לדעתי ולהגיע להחלטה. פרופסור דניאל פרידמן לשעבר שר המשפטים, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה, תודה רבה. תודה רבה גם לך וערב טוב. וכעת אנחנו אלייך, שירה הדס נקר בכיכר הבימה, שם מתקיימת בשעה זו מחאת מורים. שלום שירה. שלום ליאת, כן נכון. אנחנו נמצאים בכיכר הבימה בתל אביב, שבה מתחילה בשעה זו הפגנה של מורים, גננות, עובדי הוראה, שבעצם מגיעים לכאן קודם כל כדי למחות על כל מה שהיה כאן בחודש האחרון. החוסר בהירות, העובדה שמורים רבים לא יודעים באיזה ימים הם עובדים, באיזה ימים לא, מה יעלה בנושא השכר שלהם, איזה סוג של שכר ישולם להם על התקופה הזאת, וגם לקראת החזרה ללימודים. אנחנו שומעים את הדיווחים על כך שצפויה חזרה מסוימת ללימודים כבר ביום ראשון, אבל ההנחיות שמחלחלות ומגיעות לצוותי ההוראה מאוד מבלבלות אותם, לא ברור להם איך אמורה להתקיים החזרה הזאת ללימודים, האם היא נתנו בכלל זמני האחות, ובעיקר אנחנו שומעים הרבה כעס והרבה תסכול מצד אותם מורים, גננות, שלא מבינות איך הן אמורות ללמד חצאי קבוצות, כשהן בעצמן משמשות גורם מקשר בין הקבוצות השונות של הילדים שילמדו תחתיהן, מפחדות להידבק, עולות כמובן גם בעיות פרטניות של מורות, שלהן יש בני משפחה בסיכון, מה עושים עם ילדים שנמצאים בסיכון, כל הדבר הזה מתנקז לכאן, אמורות גם בשעות הקרובות להתקיים כאן נאומים והמשך ההפגנה הזאת. תודה רבה שירה, תודה רבה. אנחנו יוצאים כעת להפסקה קצרה, מיד אחריה הוועדה לענייני מודיעין מאשרת השירות הביטחון הכללי להמשיך במעקבים. אני רואה אתכם, אני רואה את החברות. מה אתה רוצה מאיתנו? מישהו יועיל אותו.
אני כבר לא זוכר יותר בחיים. אמת או חובה? חובה, חובה. זה הטינדר של הסכימים. תבדוק מה כתוב לו בקולסטרול. אתה רצחת את אבישי. סטוקהולם 2, עונה חדשה. הערב ב-10. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. אתם לא לבד. בכל מצב אנחנו כאן. אלדן כל הזמן. חג עצמאות שמח מאלדן. מטבע יום העצמאות. הילך חוקי בהנפקת בנק ישראל. החברה הישראלית למדליות ומטבעות. קורסאות טלוויזיה קטנות, מעוצבות, נוחות. עידן, קורסאות טלוויזיה בהתאמה אישית. נלחמים בנגיף קורונה. יחד ננצח. כדי להניע מחדש את הכלכלה, החליטה הממשלה על הקלות בתעשייה, בעסקים ובמסחר. בשגרה החדשה, אנו מחויבים לכללי התו הסגול. החובה לעטות מסכות, שמירה על מרחק, חיטוי משטחים, מניעת התקהלות במקומות העבודה, הגבלת מספר הלקוחות בחנות ועוד הנחיות נוספות. ההקפדה על הכללים לעמידה בהנחיות התו הסגול באחריותכם. חפשו את התו הסגול ברשת או התקשרו למוקד 104. התו הסגול, שומרים על הכללים, שומרים על החיים. עכשיו בשפע יששכר, פרקים חדשים במבצע. אני לא מאמין. זה חוצפנות, זה חוצפנות! אני לא מבין למה אני עצבני. ניסי. ניסי! תגידו, אתם לא מתביישות? ניסי! חשבתם שלא נרגיש ששמתם את המזגן על 26? אולי המזגן בעצמו רוצה להיות 26? אל תפריעו לו להיות מי שהוא רוצה. זה הדיבור? זה הדיבור. זה הדיבור? זה הדיבור. זה הדיבור? זה הדיבור. אתם רוצות מלחמה? אתם תקבלו מלחמה. The winter is coming. קופה ראשית, מחר ב9:30. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. היום החליטה הוועדה לענייני מודיעין להאריך את האישור לשירות הביטחון הכללי לאכן טלפונים סלולריים במסגרת המאבק בנגיף קורונה. שלום לפרופסור קרינה הון, יושבת ראש איגוד האינטרנט הישראלי. שלום, שלום. למה את כל כך חוששת מהארכת האיכון על ידי השבק? כלומר, קודם כל אני לא חוששת, אני סומכת את ידיי, מה שנקרא, על ועדת חוץ וביטחון בכנסת. אני נורא שמחה שזה התחיל להגיע למחלקת, מה שנקרא, להליך של פיקוח. אני הייתי רוצה לראות את זה בהליך חקיקה ראשי, כמו שהבגץ ביקש. זה א', אני חושבת שזה מאוד חשוב, ברגע שזה ייכנס להליך חקיקה ראשי, אנחנו נוכל לדעת מה רוצים לעשות בדיוק על אזרחי ישראל, מה רוצים להקן, מה רוצים לעקוב. אנחנו נוכל לבנות בעצם איזונים יותר ובקרות בתוך ההליך עצמו. וזה התקווה שלי בעצם. אז כל יום זה יותר מדי. כן, אבל את יודעת, אנחנו מדברים עם אנשי משרד הבריאות, והם אומרים שאיכון מכשירי הטלפון הסלולרי על ידי שבק היא הדרך הטובה ביותר לעקוב אחרי האוכלוסייה. כלומר, מה הם אומרים? ככל שאנחנו רוצים לצאת יותר מהסגר, ויש יותר פיזור של האוכלוסייה, פחות הנחיות מדויקות, זאת הדרך הטובה ביותר לעקוב אחרי אנשים שאולי נשאים של קורונה או חולים בקורונה, מקבלים הודעה אוטומטית, וכל מי שהיה איתו בקשר נכנס לבידוד. אז מה? תראי, זה נושא מאוד שנתון במחלוקת. אני אגיד את זה ככה, בצורה הזאת. אף מדינה דמוקרטית לא הפעילה את שירות הביון שלה על מנת לעקוב אחרי האזרחים. כמובן שהשבק והכלי שלו, ואגב השבק עושה עבודה נפלאה בסיכול טרור, השבק והכלי שלו יכולים לשמש לפתרונות אזרחיים. נניח, יש לנו גם מתים מתאונות דרכים בשנה. אנחנו יכולים להשתמש בכלי של השבק על מנת לאתר אנשים שהם יותר מסוכנים. אנחנו לא עושים את זה. כלומר, לא סתם אנחנו במקרה קורונה הלכנו לשבק, למקרה היותר קיצוני. מדינות אחרות משתמשות באפליקציות, משתמשות בטכנולוגיות של בלוטות, למשל לאתר אנשים. יש את האפליקציית המגן של משרד הבריאות, אז משרד הבריאות אומר זה לא מספיק לי טוב. אבל דווקא בגלל בשעה כזאת, נקרא לזה שהמגפה קצת פחתה, ויש לנו פחות מבודדים ופחות חולים, לא בטוח שצריך להשתמש מיד בכלי כל כך דורסני ולהפעיל את השבק במשבר אזרחי. זו פעם ראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל שמשבר אזרחי מנותר ומופעל ומפוקח על ידי השבק. זה לא לעניין. עכשיו אני אגיד יותר מזה. כשזה עבר בהתחלה, זה עבר בתקנות לשעת חירום. בעצם המדינה הפקיעה את כוחה של הכנסת. ואז אחרי הבג"ץ הראשון,
הבג"ץ חייב את זה לעבור לדיון בוועדת חוץ וביטחון, בוועדה לשירותים חשאיים, ועדת המשנה, וזה מבחינתנו היה הליך מאוד נכון, שעזר לנו לגלות ולהוסיף איזונים ובקרות לתהליך, שזה לא היה קודם. אני צריכה להגיד מילה טובה לכל הוועדה הזאת, ובכלל לכל ההליך שמתרחש שם, עם היו"ר גבי אשכנזי, כי הם בפעם הראשונה פתחו את הוועדה, ועדת חוץ וביטחון, שבחיים לא פתוחה, לדיון ציבורי, לחברה האזרחית. ואנחנו רואים שיש דעות אחרות. זה לא שאתה חייב להשתמש בשבק כפתרון אולטימטיבי. בואי רק נזכיר שכשאת מדברת על כך שמדינות אחרות יש אפליקציות, בואי נזכיר שהן גם אפליקציות רשות ברוב המקרים, כלומר האזרחים יכולים לבחור אם הם מורידים אותן או לא מורידים אותן. למשל במדינה כמו אוסטרליה, שיש בה מעט מאוד נפטרים ביחס לגודל האוכלוסייה, 25 מיליון אזרחים באוסטרליה מצטופים כולם, רובם ככולם, בארבע ערים גדולות, כלומר יש שם צפיפות, ובכל זאת מספר הנפטרים לדעתי עדיין לא הגיע ל-100. שם יש אפליקציות רשות, אין שם מעקב כזה כמו שיש כאן בישראל. מהצד השני, אומרים לנו גורמים במשרד הבריאות, תראו, הנתונים מגיעים למתי מעט של אנשים. מספר קטן מאוד של עיניים אנושיות רואות את הנתונים האלה, והתועלת במעקב כזה הוא הרבה יותר גדול מאשר החשיפה, הסכנה בחשיפה של המידע. אז קודם כל אני אגיד שדווקא מההיבט של שירות הביטחון הכללי, עצם העובדה ניתן להשתמש בו במשבר אזרחי, זה כבר אני לא הכי מרוצה מזה, אני אגיד לך למה. כי שירות הביטחון הכללי עושה עבודת זהב. בעצם העובדה שאנחנו מלבינים אותו למשבר אזרחי, אנחנו בעצם יכולים לחשוף את היכולות שלו, שזה לא בטוח שזה משהו שהיינו רוצים. ולכן אני לא בטוחה שאנחנו רוצים לרוץ לסיפור של משרד, של שירות הביטחון הכללי. אני אגיד עוד דבר. אנחנו יודעים היום מניסיון שהרבה אנשים אין להם סימפטומים. כלומר, אנשים שהם חולים מסתובבים בינינו ואין להם סימפטומים. אז לבטח ולבטח כלי כזה הופך לפחות רלוונטי, כשבעצם אתה לא יכול באמת להקן את הדברים האלה. ודבר אחרון שאני רוצה להגיד זה, יש אנשים גם שהם לא נמצאים עם טלפון חכם, ובנוסף לזה, לא תמיד אני חייבת לקחת את הטלפון איתי. אז גם את הדברים האלה צריך לקחת בחשבון של האם אנחנו רוצים באמת להשתמש בהליך הדורסני הזה, כן. ומה האפקט של זה, מה היתרון של אני זה. אני רוצה עוד להספיק לשאול אותך לגבי אפליקציות שמיועדות לעקוב אחרי אנשים שנמצאים בתוך קניונים, יש עכשיו פתיחה של הקניונים? כן, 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 ראיתי את זה. אני מבינה שזה יהיה משהו שהוא רשות, אני יכולה להגיד לך לגבי, אני לא רוצה להגיד לגבי אחרים, אבל אם כזה דבר יהיו בעצם מה שנקרא מצלמות שעוקבות בצורה של זיהוי פנים ומתעדות מי מגיע לשם, אני לא הולכת לשום קניון באותו רגע. כן. קניון שיפעיל בעצם מצלמה כזאת, אני לא אכנס לשם. ואני חושבת שהקניונים עצמם תתנגדנה, כל המולים והקניונים יתנגדו בעצם להליך כזה, כי מבחינתם הם יאבדו המון לקוחות. כן. יש דרכים אחרות לעשות את זה. אתם רוצים לנטר מי נכנס לתוך קניון? אין בעיה. תבקשו נניח מהאנשים שנכנסים שיורידו נניח אפליקציות, אם הם רוצים. אגב, יכול להיות שבדיקות נוספות, גם סרולוגיות, גם אפידמיולוגיות וחקירות כאלה, הן הרבה יותר רלוונטיות מכל מה שעושים לנו. אנחנו נעצור כאן. פרופסור קרין אהון, אני מאוד מודה לך. תודה רבה, קרין. תודה רבה. משרד הרווחה ופיקוד העורף יצאו במבצע מיוחד בעקבות משבר הקורונה, ופנו לעשרות אלפי קשישים. הם בדקו מה חסר להם וקילו תוצאות לא פשוטות. שלום לחברת הכנסת מירב כהן מכחול לבן. שלום, ערב טוב. אז מה אמרו להם הקשישים? מה הכי חסר להם בתקופה הזו? קודם כל, צריך להבין שהיום במדינת ישראל אין שום דאטה. זאת אומרת, אנחנו לא באמת יודעים כמה אנשים מבודדים כרגע בבית שלהם ללא תרופות, ללא אוכל. הדברים, אין מאגר לאומי בשום משרד ממשלתי. אז קורה אז מצב שנגיד מגיע אליי בן אדם ללשכה, אומר שלום, לא אכלתי 3 או 4 ימים. אנחנו כמובן יכולים לפתור את הבעיה הנקודתית, אבל אז מגלים שהוא לא מתועד בשום מקום, לא בלשכת הרווחה, לא בביטוח הלאומי. וזה, אני חושבת, הביטוי לנזק ולחולשה של מערכת הרווחה שלנו כיום. וזה עכשיו מתפוצץ לנו בפנים, כי בעצם לשכות הרווחה שהיו אמורות לדעת את הדברים האלה, לא יודעות, והיום אנחנו משלמים את המחיר. אז מה שהתחילו לעשות, בגלל שראינו שיש פה בעיה מאוד קשה של דאטה, זאת אומרת, יש כסף, יש מתנדבים, לא יודעים לאן להגיע.
אז החליטו, בעצם לקחו מאגר של 300,000 אנשים מביטוח לאומי, אנשים שהיום זכאים לגמלת סיעוד, זקנה ונכות, זאת אומרת, מראש פנו לאנשים שאנחנו יודעים שיש להם איזשהו צורך, והתחילו לעשות אליהם טלפונים, זה 300,000 אנשים, אנחנו כרגע ב-60,000 שיחות. מה אמרו את מירב? יש לנו חצי דקה. מה אמרו? ולצערי מגלים, אני יכולה להגיד לך בדיוק את המספרים, גם להיות מדויקת, 6,000 אנשים ביקשו אוכל, 2,000 אנשים ביקשו תרופות, 7,000 אנשים העידו על בדידות, 400 אנשים ביקשו מוצרי ספיגה, טיטולים, 350 אנשים ביקשו עזרה עם תיקונים בבית, ושימי לב, 165 אנשים דיווחו שהמטפל או המטפלת הסיעודית שלהם זנחו אותם, לא הופיעו יום אחד בבוקר, שהמשמעות של זה, רק להבין את זה על החיים שלהם, זה שיכול להיות כן. שהם מתבוססים בצרכים של עצמם עכשיו, כן. כבר כמה ימים, ואף אחד מהרשויות לא יודע. וזה רק על קצה המזלג, כי כן. כאמור, זה רק ההתחלה של הטלפונים. בהחלט, חברת הכנסת מירב כהן, כחול לבן, תודה רבה לך. תודה. עכשיו אנחנו לעניין הבא. דגל ישראל מתנופף מעל ישיבת פונוביץ' החרדית כבר עשרות שנים. פשקביל שהופץ בימים האחרונים, שימו לב, למי שלא הבין מאיכן הגיעה הקורונה, מאשים את הדגל בהתפרצות נגיף קורונה. שלום לעקיבא וייס, כתבנו לענייני חרדים. שלום אליאת. אז בכל השם הדגל. כן, אז בואו נתחיל קצת עם רקע, נראה לי קצת רגע היסטורי על הדגל הזה. דבר ראשון, הדגל הזה נמצא כל יום עצמאות מעל ישיבת פונוביץ', שסמל הדגל, אולי ישיבת הדגל של המגזר החרדי בבני ברק. אבל בשביל קצת להבין קצת, כמו שראינו את הפצ'קביל הזה, שזה סוג של, מגיע מחוגים קנאים בירושלים, קצת רקע קצת לדגל. מי שהקים את ישיבת פונוביץ' בבני ברק, זה רב יוסף שלמה כהנמן, הטייטל שלו היה רב מפונוביץ', כי הוא היה רב בפונוביץ' בליטה, וגם הוא הקים כבר את הישיבה אז, לפני השואה. אחרי השואה הוא עולה לישראל, מנסה להקים את ישיבת פונוביץ', אז היה לו חלום, כולם צחקו עליו שהוא דיבר על 1,000 תלמידים, ובעצם כל התהליך הזה הוא בונה אותה, הוא בנה קריית פונוביץ' בבני ברק, יש עשרות בניינים והוא עם ציוני, הרבה מאוד השלכות. והוא ציוני, עקיבא, הוא ציוני. אוקיי, זה מה שצריך לדעת פה. עכשיו, האם הרב מפונוביץ' היה ציוני? אז דבר ראשון, צריך לזכור את אותם ימים שישיבת פונוביץ' הוא התחיל לשים את הדגל הזה, זה תקופה שגם הציבור החרדי לא היה אותו ציבור חרדי כמו שהיה היום. היה לזה סוג של תקומה, הוא ניצול שואה, הפסיד את כל הקהילה שלו, את הישיבה שלו, את המשפחה שלו, ולכן היה סוג של מסר שהיה פחות נחשב כמו היום, אם היית עושים. בוא נגיד ככה, היום בישיבת פונוביץ' לא היו מקבלים את ההחלטה לשים דגל. אבל יש דגל, יש דגל, ראינו. כל מה ששמים את הדגל היום בישיבת פונוביץ' זה בגלל ההחלטה הזאת של הרב מפונוביץ' לפני, מאז קום הישיבה, לפני איזה 60 שנה, מאז במהלך השנים היו רבים, רבנים שדרשו להוריד את הדגל כי זה לא מתאים בישיבה לתאית, אבל מסורת זה מסורת ולכן זה חשוב להשאיר את זה. כמובן היה לזה גם מסר של הכרת הטוב למדינה, הרב מפונוביץ' הקים את הזה וקיבל תמיכה, אם אני לא טועה, או בהקמת, או בחנוכת הבית, או בהנחת אבן הפינה לישיבת פונוביץ', נעם אז הנשיא יצחק בן צבי, אחד הדמויות שהוא... זה מאוד יפה, עקיבא, אני חייבת להגיד לך שיש ארגון חרדי שמוכיר תודה על תמיכת המדינה, ומכיר בדגל המדינה וגם בקיומה של המדינה. אני רוצה להספיק לדבר איתך על עוד עניין נוסף, בזמן שנשאר לנו ואולי נספיק לחזור לפונוביץ' לאחר מכן, וזה עניין מה יקרה בלאג בעומר בהילולת רבי שמעון בר יוחאי על הר מירון. אתה מדווח לנו היום שבעקבות לחצים של שני שרים חרדי, ואחד שמגיע מהציונות הדתית, הפלגים בעצם שעומדים מאחוריהם, אולי יזכו להדליק מדורות על פסגת הר מירון, אבל כל שאר העדות החרדיות והדתיות בארץ לא יגיעו לשם כי אין להם כוח פוליטי בעצם. כן, מה שקורה בעצם, הר מירון זה הילולה בלאג בעומר, זה כמעט עוד שבועיים בערך, קצת פחות. כל שנה מגיעים לשם מעל 500,000 איש ב-24 שעות, זה אולי האירוע הדתי הכי גדול שיש במדינת ישראל בתוך 24 שעות. וכל שנה מדליקים 19 הדלקות מכל הקהילות, אתה יודע, הראשון זה אדמו"ר מבויאן, שיש לו מסורת של כבר עשרות שנים מאבא שלו. אבל מה שקורה בעצם בעקבות הקורונה, אז השרים ליצמן, דרי וסמוטריץ' מגבשים איזה סוג של הצעת מחליטים בממשלה במסגרת התקנות, כן. שיהיו שלוש הדלקות של כן. אחד חסידי, שזה אדמו"ר מבויאן, הרב עמר הספרדי והרב שמואל אליהו דתי לאומי. בעצם זה קצת מוזר שכל שר דואג לעצמו לסדר את הרב שלו. זה לא כל כך מוזר, אבל
אבל בסדר. זה לא קצת רך מוזר, אבל מה שבעצם השרים האלה נתקלים בקשיים משפטיים, אני יודע שהיום הייתה ישיבה בנושא, וזה נגמר בלי החלטה. בעצם מה שהם החליטו, עקיבא, כמו שאני מבינה, זה שיהיו שלוש מדורות על הר מירון, וכל אחת מהם יהיו 100 איש, וכל שאר המגזרים הדתיים והחרדים במדינת ישראל לא יוכלו להגיע להר הזה, נכון? נכון. הם רוצים לעשות סוג של משהו סמלי, אבל כאן אנחנו נכנסים לבעיה של השוויוניות ושל הקריטריונים. מי הם הרבנים האלה? למה דווקא הם? אנחנו מדברים על 19... בואו ניקח דוגמה את הרב עמר, הרב הראשי לירושלים, מדליק סך הכל איזה 8-10 שנים במירון. יש רבנים שיש להם מסורת של עשרות שנים שם. לכן הולך להיות פה בעיה גדולה, ואנחנו לא דיברנו עוד שלפני שיגיע פה עתירה של ארגוני אנשים שאין שוויוניות, ואנחנו אולי ארגון רפורמי שירצה גם. לכן במשרד המשפטים מאוד מתקשים לאשר את הבקשות של השרים, ולכן אנחנו הולכים לראות פה בימים הקרובים החלטות מאוד מעניינות, שישליך בעצם על הציבור החרדי, שמבחינתו הילולת ל"ג בעומר זה אירוע מאוד מאוד חשוב. כן, מושכת אש ההילולה הזו. עקיבא, תודה רבה לך. תודה רבה. הפסקה האחרונה הערב, ואחריה השחקנית צופית גרנט תהיה איתנו על ההתמודדות של פגועי הנפש בזמן הקורונה. הממשלה מחליטה כי צהל יערך מחדש על גבולה הצפוני של מדינת ישראל. מלחמת התשה, מלחמת גרילה, צריך קודם כל לרפואה. מה אתה רוצה לדעת? דבר את זה סיפור, מה היה? מלחמה בלי שם, מוצאי שבת, 9:30. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. קורסאות טלוויזיה קטנות, מעוצבות, נוחות, עידן. קורסאות טלוויזיה בהתאמה אישית. מטבע יום העצמאות, הילך חוקי בהנפקת בנק ישראל. החברה הישראלית למדליות ומטבעות. לוחמי הקורונה אתם קוראים לנו, אבל אנחנו פשוט עושים את העבודה שלנו, ללא הבדל גזע, דת או מין. תודה על הערכה הרבה, הדאגה והחיבוק החם. אנחנו נמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים הכי טוב, להיות כאן בשבילכם. מוגש מטעם ההסתדרות הרפואית בישראל. حكمت المحكمة العسكرية الاستثنائية الحكم بالإعدام على إلياهو كوهين. عهيلة של המוסד לאורך השנים נבנתה מאנשים כמו אלי כהן. שלום, אסמק. אסמי אליהו כהן. אנת מותם בתגסוס. אני مش خاين, אני מבעוס. وين اتجوزت؟ في اسرائيل من واحد عراقي. وكيف عبرت لحدود يا كوهين؟ لمين دفعت مصاري؟ اسرائيل طلبت مني اسرد معلومات عسكريه وسياسيه. سربت معلومات لاسرائيل؟ اي نعم. לוחם 566, סיפורו של אלי כהן, ראשון אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. עכשיו אנחנו רוצים לנסות להבין איך מתמודדים מתמודדי הנפש עם הסיטואציה הקשה הזו של הקורונה, עם הבדידות, עם הסגר, עם שעות העוצר, עם הלחץ הכללי. אני רוצה לומר שלום כעת לנשיאת אנוש, השחקנית צופית גרנט. שלום צופית. שלום, שלום. סיטואציה בוודאי קשה ומורכבת, בוודאי עבורם. אני מתארת לעצמי, אני חושבת שאם לנו כל כך קשה, על אחת כמה וכמה, את יודעת, העלתה הזאת היא כל כך קשה, ואחד הדברים החשובים בשיקום של פגועי נפש, של מתמודדים, זה חזרה לכישורי חיים, חזרה למסגרות. רוב המסגרות שהמתמודדים נמצאים בהם, לא לגמרי מתפקדות. אני גם לא בטוחה שהציבור שלנו מספיק פתוח כדי להיות בערנות כזאת ולקבל אותם חזרה לעבודה מיד. אנחנו בתוך מציאות מאוד מאוד קשוחה, ועמותת אנוש באמת, קודם כל אף אחד לא יצא לחל"ת, כולם עבדו מסביב לשעון, הקימו קווי תמיכה למשפחות ולמשפחות לילדים, והקימו, עשו באמת כל מה שרק אפשר, מפגשי זום, אבל
זה לא תחליף, זה לא תחליף לחיים האמיתיים והחרדות שמלוות את העתיד שלך, את המעט שאתה יכול להשלים לחיים שלך. מה את אומרת להם? איך את מחזקת אותם? אני אגיד לך משהו מעניין, אבל אני, לפני זה, אני כל כך מפחדת שלא יספיק לנו הזמן, מכיוון שהיום נגמר קמפיין המונים, הקמנו קמפיין שנקרא לשבור את הבדידות, והרעיון הוא באמת לאסוף כסף בכדי להמשיך ולתמוך במתמודדים שלנו. היום זה היום האחרון, הייתה הענות מדהימה של הציבור. הציבור הרבה יותר פתוח היום ותרמו כבר 100,000 שקל, נשארו 20,000 שקל כדי לתרום בשעות הקרובות. ואני באמת, באמת, כאילו אני פונה, אני בחיים לא עושה את זה ככה, אבל אני פונה לציבור ואני אומרת, אל תוותרו לעצמכם. תצאו מאזור הנוחות. עכשיו, מה אני אומרת? תשמעי, אין יום שעובר עליי ברמה האישית, כי אני מצד אחד נשיאת אנוש, אבל אני גם כבר 14 שנה, אני מחוברת לתחום הזה של נפגעי הנפש. אחד הדברים שאני עושה, אני מחברת אותם לחוזקות שלהם. עכשיו, תשמעי, התקופה של הקורונה, מי צריך הכי הרבה עזרה? אנשים שפתאום מאבדים את הזהות שלהם. את יודעת, אני הייתי נורא נורא חזקה, אני, השלושה שבועות הראשונים, אני לא אגיד לך מוטטו אותי, אבל בלבלו אותי ברמה נוראית. את יודעת מי עזר לי? אח שלי, אמירם. הוא עזר לי, והוא מתמודד עם סכיזופרניה. ופתאום יש לו איזושהי חוזקה ביד של, בסדר, יש משברים בחיים, צריך לדעת לקחת נשימה, צריך לארגן מחדש את הנפש, צריך לארגן מחדש את המחשבות, ולא להוסיף על זה עוד נדבך, ולחפש עיסוק, לקום בכוח, לסדר את המיטה, להתקלח, לארגן את החיים כאילו, ואני עכשיו יוצא מחדש לחיים. זה הדבר, אני כל הזמן, אחד הדברים שאני מנסה לעשות כנשיאת אנוש, זה לייצר תפיסה נורמטיבית, לייצר נורמליזציה, ולא להפחיד אותה. מצד שני, את יודעת, יש הרבה תקלות בעסק הזה, ופגועי נפש יכולים להיות מאוד חשופים גם לחוסר ערנות, אבל גם לחוסר רגישות. אני יודעת אתמול על איזה ילד שבאו להשפז אותו, ופרמדיקים באו ודפקו על הדלת איזה 3 ו-4 פעמים, והם לא מבינים, בואו, כאילו, מתמודד שצריך עכשיו להיכנס לתוך השפוז או לתוך איזושהי עזרה. לא צריך לתקוף אותו, צריך לעזור לו. הוא לא איזה אסיר, רוצח, בורח שצריך לתקוף אותו. צריך להמון המון רגישות בתחום ואנוש, באמת עושה לילות כימים בשביל לעשות את זה. כל הזמן ממציאים את עצמם. הם כל הזמן מוסיפים עוד נדבך, עוד, יש מלא פעילויות, את יודעת. למשל, התקופה הזאת, פסח, החגים, לאנוש יש מפעל זה נקרא אנוש שופ. ובאמת הגענו עם הדבר הזה למקום מופלא. בחגים קונים המון המון דברים, מקרמיקה, דרך סבונים, ופתאום המחסנים מלאים, אף אחד לא קונה. אז מה עשינו? כל תרומה שנכנסת, מיד מקבלים 50% הנחה על קנייה מהחנות עצמה. וזה דברים שלא מביישים את החנויות הכי טובות בעולם. כן. זה כל הבית שלי מלא בקערות שלהם, ואני קונה. מקפידה. אני בטוחה. בקערות ובצלחות ובדברים שאנוש עושים. סופית. ובאמת, באמת, אני אומרת, כן. לא, אנחנו נלצים לסיים לצערנו. אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תמשיכי בעבודה הברוכה שלך. תמשיכו אתם בעמותת אנוש. כאמור, יש לכם עוד יום לתרום לפרויקט הזה. חפשו, שוברים את הבדידות בגוגל. אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. צופית גרן, תודה רבה. אני בעד שיחה כל חודש, ליאת. אוקיי, אבל בנסיבות אחרות. תודה רבה, צופית, תודה רבה. לא, על זה, רק על זה. תודה רבה לך. אוקיי, תודה רבה, צופית. עכשיו אנחנו לסינמטק ירושלים, שיוצא במיזם נהדר, ומעלה לאתר שלו שורה של סרטים, גם עלילתיים וגם סרטים דוקומנטריים וגם קטעים דוקומנטריים שעוד מעט יהיו פתוחים לגמרי לציבור. שלום למאיר רוסו, מנהל ארכיון הסרטים הישראלי סינמטק ירושלים. שלום מאיר. שלום לליאת, לך ולסופים כמובן. אז מה נראה שם? אני חייב לתקן משהו, לא מעלה, יעלה, האתר עצמו יעלה ברבעון השלישי של השנה, אמצע ספטמבר, סוף ספטמבר, משהו כזה. מה נראה שמר? וואו, בעצם האתר יפיל שני חוויות עיקריות, היא תהיה בהמשך חוויה נוספת, אבל החוויה, נתחיל קודם כל עם החוויה ההיסטורית, בעצם כל אוסף יומני החדשות הישנים שהראשונים בהם, התחילו ב-1927 ועד 1972, בעצם באותם שנים הופקו, הציבור צרך חדשות באמצעות הליכה לבתי קולנוע וצפייה ביומני חדשות, צפייה בסרטים, שחלק
היומני החדשות הקדימו אותם. מאיר, אני רוצה רגע כבר שניכנס, כן, אני רוצה כבר שניכנס לאובי הקורה ונרגיש את זה. זה מדהים. יש לכם סרט שמתאר איך עשו את הסרט המיתולוגי חסם בה בשעתו למי שזוכר. בואו נראה כבר קטע, הנה. זאב רווח הוא בעל אחד התפקידים הראשיים בחסמבה ונערי ההפקר על פי ספריו של יגאל מוסינזון בבינויו של יואל זילברג. יוצרי הסרט איבדו כאן באופן חופשי את עלילות חבורת סוד מוחלט בהחלט שריתקה רבים בילדותם. כיוון ששנים מספר עברו מאז הגיע אלינו הספר לראשונה, נראים פה אנשי חסמבה מבוגרים יותר מאשר במקור. אבל איך שלא יהיה, כולם הם עכשיו יציר דמיונו של ילד קטן. בשעת צילום אחת מסצנות הפעולה במערת הקשתות ברמלה, נכחנו גם אנחנו. וואו, זה מדהים, מדהים. בשורה, מאיפה זה הגיע אליכם, החומר הזה? זה בעצם אחד מהיומנים שבעצם הופקדו על ידי הארכיון של אולפני הרצליה, שהסכימו שנעשה דיגיטציה לכל החומרים שלהם, שאנחנו מדברים עליו. מאיר, אני רוצה בזמן שאנחנו מדברים, אולי נראה כבר קטע ישן אף יותר של חומה ומגדל, שאני מבינה שזה בעצם קטע שאתם העברתם אותו לצבע, נראה אותו תכף ברקע. לא, אני חייב לציין, הסרט בעצם צולם בצבע, וזה הנדירות שלו, במקור הוא צולם, אנחנו לא עשינו פה שום אינטרפטציה, במקור הוא צולם על ידי אלכסנדר מרגוליס, משפחה יהודית חמה שחיה היום במונקו, שיצרה איתנו קשר וסיפרה על האוסף, הטסנו את האוסף לארץ ועשינו לו דיגיטציה, אני מציע שהתמונות ידברו בעד עצמם. בהחלט. רק בוא נזכיר שאנחנו לא ראינו פה, היו שנים שלא ראינו סרטים צבעונים, כי היה פה מחיקון. אכן. זה באמת נדיר באותם שנים לראות סרטים בצבע. רק ליחידי סגולה היו מצלמות כאלה, והיו את היכולות לפנות למעבדות שהתעסקו עם צבע. באיזה שנה הסרט הזה? סליחה? הסרט שאנחנו רואים עכשיו, מאיזה שנה הוא? בן כמה הוא? 1900, סוף שנות ה-30, אם אני לא טועה, קיבוץ חניתה עלה לקרקע ב-38, מדובר שנה אחרי או משהו כזה. מקסים, מקסים. מאיר, אני מבינה שיש לכם גם שם את הכרזת המדינה, באמת אבני דרך בתולדות מדינת ישראל, נכון? כן, כן, הצילומים המקוריים של הכרזת המדינה, עם הפסקול היה איזשהו סיפור שהוא עבד, לא הוקלט, נעשה קולאז' מכל מיני מקורות, עשינו רסטורציה להכרזת המדינה השנה שעברה לכבוד חגיגות יום העצמאות. כן. ויש לנו ממש את ההכרזה. טוב, אתה מחזיר אותנו עכשיו לכל הסרטים, אתה מחזיר אותנו לכל הסרטים של יום העצמאות של ילדותינו, חסמבה, ועכשיו נעבור לקיונילמל, תכף נראה את הקטע, ספר לנו מה אנחנו עומדים לראות. אנחנו יכולים לראות גם כן צילומים מהסט של הסרט שני קיונילמל, שלימים אגב, לא מזמן, לפני 4 או 5 שנים, עשינו רסטורציה דיגיטלית לכל הסרט. הסרט, אנחנו יודעים, הקטע שנראה הוא בשחור לבן, אבל הסרט הוא צבעוני, מה שנקרא בווייט סקרין, במסך רחב. יאללה, בוא נראה. יושב על המסך בצורה מדהימה. בוא נראה. מצא שנראה את הקטע. בדיוק. אני קוקו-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 ק
ראית כבר את הקלה שלך? כן, היא ככה... חתיכנה! לא, לא, היא ככה... חכמה! לא, היא חצופה. שלום עליכם. עליכם שלום. עליכם. שלום עליכם. קוני למל? מה אתה עושה פה? אומרים לחתונה שלך נעשו. גבאו! וואו, מאיר, כמה מרגש. ממש ב-30 שניות, תן לי דוגמה לעוד היילייט אחד או שניים בקצרה. וואו, כל הסרטים מהארץ ישראל, מאוד מאוד חשוב לדבר עליהם. גם ארכיון נוסף שמחזיק נכסים תרבותיים מהתקופה הארץ ישראלית שלנו, עד 48, הארכיון הסרטים היהודים, ארכיון ספילברג, שבהר הצופים משתף איתנו פעולה, חבר ל... לפרויקט שלנו, ובעצם ייתן לנו להנגיש את כל הסרטים שמתקדמים אצלו. אז רק בשורה, איפה נוכל לראות את זה, את היופי הזה, איפה? על האתר של הסינמטק שיעלה, של הארכיון, סליחה, שיעלה לאוויר, בערך באמצע ספטמבר, אנחנו התחלנו איזשהו מסע כזה, להתחיל לספר לציבור על האתר היהודי. המיזם הזה. תודה רבה לך, מאיר רוסו, סינמטק ירושלים, באמת מיזם מדהים, תודה רבה לך. תודה.
תודה גם לך, ליאס. אנחנו סיימנו, מזמינים אתכם להמשיך ולהתעדכן 24 שעות ביממה ביישומון של כאן. תוכלו למצוא בו את כל הדיווחים, הפרשנויות, הכתבות ומהדורות הרדיו והטלוויזיה בשידור חי. מיד אחרינו, העולם היום עם מואב ורדי. להתראות.